שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכם. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שהיו לפני זה, וגם בעזרת השם כל ההתוועדויות שהיו אחרי זה, כולם מוקדשים לרפואת שרבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכם. אז ההתוועדות הזאת זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זו התוועדות ערב שבת. ולא סתם ערב שבת, אלא זו התוועדות לכבוד ערב שבת הגדול. ומה בעצם קרה בשבת הגדול? אז בשבת הגדול כתוב שהבכורות של המצרים הם רבו ביניהם. וחוץ מזה שזו התוועדות של שבת הגדול, כמו שאמרנו עכשיו, זה גם התוועדות לכבוד י"א ניסן, מה שלא הספקנו לעשות ביום הולדת של הרבי, אז עכשיו נעשה. וחוץ מזה שזה התוועדות לכבוד י"א ניסן, זה גם התוועדות לכבוד סגירת הקמפיין הרביעי של הבית חב"ד שלנו. וחוץ מזה שזה התוועדות לכבוד סגירת הקמפיין הרביעי, אמנם עוד לא הגענו ל-770, אבל אנחנו בדרך. אם כל אחד ואחד ממכם יעשה לייק ואין שיתוף ולהעביר את זה לכמה שיותר אנשים, אז ככה כמה שיותר אנשים יצפו בזה ויראו את זה ויתעניינו בבית חב"ד שלנו. וככה היה לנו כמובן שיהיו יותר מנויים. עד שבעזרת השם, המטרה היא, המטרה הסופית זה להגיע לאלף. אבל המטרה לפני זה להגיע ל-770. אז כמו שאמרנו, שחוץ מזה שזה התוועדות לכבוד, לכבוד שבת הגדול ולכבוד סגירת הקמפיין הרביעי ולכבוד יום הולדת של הרבי, זה גם התוועדות לכבוד ההילולה של הסמך צדק. הרבי השלישי של חב"ד, הנכד של בעל התניא. וחוץ מזה שזו התוועדות לכבוד הסמך צדק, זה גם התוועדות לכבוד הילולת רבי יוסף קארו עליו השלום, שהוא בעצם כתב את הבית יוסף. ו...
בעצם מה כל העניין הזה של היום הולדת של הרבי, שכל חב"ד ולא רק חב"ד, אלא כל העולם חוגגים אותו. מה כל כך מיוחד וקדוש ביום הולדת של הרבי? אז זהו. הרבי, חוץ מזה שהוא כמובן המלך המשיח, הוא בשבילי ובשביל עוד הרבה מאוד אנשים הוא מלאך. ונספר כמה וכמה סיפורים על הרבי. הסיפור הראשון זה ככה: בחלוקת כוס של ברוכה, אז כמובן, חוץ מכל הפעילות הגדולה של האופורנטו של הרבי, שזה כל הבית חב"ד, כולל הבית חב"ד שלנו הווירטואלי, זה גם כן אופורנטו. הפסת החסידות לכמה שיותר אנשים, בפרט שעכשיו הכל נהיה וירטואלי. אז בעצם את כל מפעל הסליחות הרבי עשה. את כל העניין הזה של להפיץ את התורה ואת החסידות לכמה שיותר אנשים. אמנם הרבי הרעיון תתחיל את זה, זה נכון. אבל מי העביר את זה לכזאת רמה וכזאת דרגה? הרבי. הרבי הוא לקח אותנו. אנחנו חסידים שלו, או לפחות משתדלים. אז הוא לקח אותנו ואומרים על הרבי הרס"ב, הרבי החמישי של חב"ד. אומרים עליו שהוא בחר את הבחורים שילמדו בתום חתמימים. הוא בחר כל אחד ואחד. ובעצם הרבי הוא זה שבחר בנו להיות החסידים שלו. אז נספר כמה סיפורים על הרבי. הסיפור הראשון זה כוס של ברוכה. הרי כל פעם, או במוצאי שמיני של פסח,
או במוצאי שמחת תורה, או במוצאי שבת, או במוצאי ראש השנה, הרבי אולי עושים התוועדות. ואז עושים הבדולי, והרבי עומד הרבה מאוד שעות. כמובן, אחרי התוועדות הוא היה עומד ומחלק כוסל ברוכה אחרי ההבדלה. ונראה לי שזה היה במוצאי שמיני של פסח. אז הרבי הוא עשה את זה, והחזן הביא את הבת שלו גם, שגם תקבל כוסל ברוכה. והחזון התחולל לצריך על מי יודע ברוסית. אכתן יודע ברוסית. והבת שלו גם כן הצטרפה אליו. וזה לא כל כך טוב לשמוע בת שרה. אמנם זה לא כל כך טוב. והרבי אמר לרב גרונר, על הבשולים, שעכשיו בשנה לפטירה שלו. אז הרבי אמר לרב גרונר שבדיוק עכשיו זה שנה לפטירה שלו, היום. אז הרבי אמר לו להגיד לבת הזאת בעדינות שתמחה כפיים. וכך הייתה זור לאבא שלה. טוב, אחרי כמה דקות שמחתו כפיים, הרבי עשר את הכל, את כל החלוקה. הרי היו שם שתי שורות, ובכל שורה היו אלפי אנשים, אם לא מאות. והרבי עשר את הכל, את כל החלוקה, והתייחס לבת שהוא אמר לה להפסיק לשיר במקום לשוק עליה. מה את מפריעה לי? אני באמצע. לא, במקום לשוק עליה ולתתבן עליה. מה הרבי בעצם עשה? הרבי הוא עשר את הכל ומחה, גם הוא בעצם עזר לבת שתעזור לאבא שלה. זה הסיפור הראשון. הסיפור השני זה שפעם אחת נער עוד לפני בר מצווה הגיע אליו אבי. והרבי שאל אותו, אם אתה אוהב כדורגל? הוא אמר לו, כן, איזה חברה בייסבול. וככה הרבי התעניין בבייסבול. ואז הרבי הוא ואז הוא שאל אותו, אתה רוצה
את הנשמה הכי טוב במשחק. איזה תפקיד הכי טוב, שחקן או ניצב. והוא אמר, ברור ששחקן, שחקן זה... הוא בתוך המגרש, הוא כולם חובץ, הרי בייסבול זה מחבץ בכדור. אז הוא חובץ ומשחק עם הבייסבול, ואז הוא אמר לו, אותו דבר בחיים האמיתיים. אתה עד לפני בר מצווה, ככה הוא אמר לו. ובחיים אפשר להיות שחקנים שנמצאים בתוך ומשחקים. והם בתוכו, וגם בסדות ניצבים, שזה להיות מבחוץ. אז אני מבקש ממך להיות שחקן בחיים. הוא עבר הרבה דברים לנער הזה, וכל פעם שהוא רוצה לעשות איזה משהו, למשל, ההורים שלו, הם רצו לנסוע ביום כיפור, ושמח שסוף סוף הולכים הולכים לטייל ולטור ואז פתאום נזכר במה שהרבי אמר לו שבחיים האמיתיים צריך להיות שחקן ולא ניצב. ואז הוא החליט לא ללכת עם ההורים שלו ביום כיפור. ועוד כמה וכמה פעמים זה קרה לו. ונגמור את הסיפור. ונגמור את ההתוועדות הזאת, את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות לכבוד ערב ערב צוות הגוד, והיו לנסלת המחסדק, ואין של הבית יוסף, וצוועדות לכבוד סיום הקמפיין הרביעי, וצוועדות לכבוד היום מולדת של הרבי, בתקופה הגדולה שעוד עכשיו, דרך אגב, יש ויכוח בגמרא עם משיח הוא כן בא בערב שבת או לא בא בערב שבת, הוא כן, והרבי פשוט שהמשיח הוא יכול להגיע גם בערב שבת. אז נגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו בתקווה גדולה שעכשיו, אפילו עד עכשיו אנחנו נמצאים
כמה שעות לפני שבת ולפני פסח. אז עוד עכשיו נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובער הקודש ובבית המקדוש השלישי, ותכף מי יודע מה מעז. לחיים, לחיים ולברוכים.